אני אסיים כמו אמריקאי עם הכובע. תהיה קול, תהיה קול. יעקב כהן, שמה זה סגה, יש רופא באולם. בתיאטרון הלאומי, הבימה. אני בן אסיפוביץ', משחק עם יעקב. תלמיד סמינר הקיבוצים. בבקשה, ידעתי שזה יגיע, משחקים ביחד ביש רופא באולם ובחולה המדומה. שיחקנו כבר יחד. ושיחקנו כבר יחד, כן. רק ז'קו, זהו? כן. ז'קו, כאילו השם קצר, אז הגעות יותר קצרה הייתה, נכון? לא יודע, מי יודע מה. אני כל כך נהנה להיות איתו, כאילו כבר קולט את... הוא קולט אותי במבטים על הבמה, זה פשוט מטורף, זה מקסים, אני נהנה איתו. ויש רופא באולם, אני מרים אותו, סוחב אותו, מסובב אותו, מקפיץ אותו. כן, אבל אני יכול, אני יכול להחזיר לך, אתה יודע, זה נורא מסוכן. אז בוא, גם אתה, היום בערב אתה מרים אותי, מסובב אותי. אבל בחולה לא, בחולה אני לא יכול להחזיר לך, ואתה עושה לי דברים. נכון. אתה מעייף אותי, אני רוצה לנוח, ואתה נותן לי לנוח. נו, אז תמשיך אתה. איך יעקב בתור פרטנר, מה זה זכות לעבוד עם יעקב הגדול? מה זה איש מדהים ושד על הבמה? והיא חגיגה איתו, זה פשוט שיעור, כן. כל ערב זה שיעור איתו על הבמה לשחקן. מדהים. תודה רובי, אוהב אותך. אני אוהב אותך, יעקב. יש הרבה חלק, מה, יש תפקידים, כאילו מביך אותי בכלל להגיד את זה. לא, אבל ריצ'ארד השלישי, תפקידי... גלוסטר, מה שהמכונה גלוסטר. מיורק. תפקידים מדהימים. אני החלום שלי הבא, לא, סליחה ש... לא, אתה מה זאת אומרת? לשחק את בובה בנאי. אתה רוצה לעשות בובה בנאי? לא, אבל אני גם מדמיין את הבמה שתי קומות ויש את הצינור הזה שאני יורד. יורד. ואז אחר כך כל שריפה בידיים וסוף. כי יורדתי לא טוב, בלי כפפות. יעקב בסטורי שלי. שהיה אורוויזיון, הכרחתי את יעקב לשיר בסטורי. ערב טוב, נציג איטליה לאורוויזיון. אבני בי אבו אבא. אבני, אה, נכון. שרת. בחיפה, אבני בי אבו מוטבא. אבני בי אבו אבא. אתה רואה שהוא אומר אבא? אבני בי אבו אבא במוטבח. באופן כללי, עידו, ברטל ואני כל הזמן לוחצים על יעקב שיעשה כבר אינסטגרם. הוא חייב. אנחנו יותר טובים מעידו. אנחנו באים מהרבה עולמות. במיוחד שאתה יודע שמשהו נראה, שאתה עושה צוחקים עם הפריטה, נכנס לי אוכל, ולא צוחקים. פעם, שם הבעיה. שם זה, כן, ברור. כמו הכניסה שלך ברופא, שאתה נכנס תמיד לשופא, הכניסה הראשונה שלך בשביל, שתמיד הקהל פתאום, וואו! הוא לא הגיע לכאן! כאן זאת תגובה. שקט. יהיה בעלם. מסתובב ויוצא. אתה יודע מה זה אימוג'י? כן, זה הקטנים האלה, לא? לא, לא, לא. לא משתמש, לא שולח. כלום, כלום, לא, לא. חיוך, בואי. לא, זה שעושה ככה, וזה שעושה ככה. כן. עכשיו יש בו הרבה. למה אתה מאוכזב? לא, כאילו, לא, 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 לא הפתעת אותי, לא, לא הפתעת אותי, כאילו. כי זה מה ש... חשבתי שאתה משתמש בהרבה הרבה, וזה... לא, היא שאלה באיזה הכי הרבה. ועד באיזה? אני מקום. הבנתי. יש כאלה, אחד ככה, אחד ככה, ועוד אחד מה? זהו. שבוע. חיפה ששרתי את השיר אמא אמא בשעת דממה או אתה פוחה אדמה. בוא נעשה את הפוחה אדמה, למה אמרתי את הפוחה אדמה? לפני שבועיים, שזה רגע שאני נופל, אז נפלתי ונקרא לי המכנס פה, כזה בירך בפנים. עכשיו, יעקב נכנס לבמה ואני מסמן לו בקטנה, כי עוד שנייה אני יודע שאני מתחיל להרים אותו וזה, אז אני מסמן לו בקטנה שיראה שהוא יהיה עדין איתי. זו הייתה הטעות הגדולה ביותר שעשיתי. כי הוא מסתכל, הוא קודם כל עושה ככה. אני חושב שאתה פרצוף. ואני מתכנן, אני כבר מתכנן. מה הולך לעשות? לא עובר כמה דקות. הוא מנסה להרים אותי. קרא! נכנס, נקרא עוד יותר. ואז נדלקתי, בכלל התחלתי. הוא בכלל, בכלל, בכלל. אי אפשר איתו. איזה כיף זה. שלום לכמה... יעקב, אבל אל תהיה כל כך רציני. כאילו, אני לא... זהו. אתה נהיה רציני מישהו, מה פתאום. בדיוק, ברגע שאני מתחיל לדבר עם, כאילו... פתאום נהיה לו כזה, שלום, אני יעקב כהן. דבר. תבואו להצגה של רופא באולם. אין לי מה אתה רוצה, אני לא יודע מה להגיד, הוא באמת. אתה דבר על החולה ואני דבר על הרופא או אתה... בסדר, אבל בוא, ביחד, במקביל. יאללה. לא, מה, הקהל לא יודע מה הוא רוצה לראות. תראו. בבקשה, תזמין, בכבוד. אתה משגע אותי. כל אלה שראו אותי יש רופא באולם, נכון? ראיתם. וזו הצגה מצחיקה מאוד. תעשו לאתר של הבימה, תעשו לייק.
יותר מזה אין לי מה להגיד עכשיו. אלה שלא ראו, תכנסו גם אתם, תראו מי עשה לייק ותלכו גם אתם להצגה. לא, בקשה טיפשית, לא טוב, לא טוב. בקיצור, כדאי לכם לבוא להצגה של רוכבי האולם, הצגה מאוד מצחיקה, מאוד משעשעת. הנעה של שעה וחצי, שעה וארבעים, שעה וארבעים, חמש, שעה וחמישים. שעה ויעקב. תגיד אתה, נו. מה, עכשיו? גם שיבוא, אתה לחולה, דבר עליי קצת בחולה. תבואו לחולה המדומה, קומדיה של מולייר. לא, דבר ואני אשחק אותה צנוע. בסדר, בסדר. תבואו לחולה המדומה, מחזה של מולייר, קומדיה, בכיכובו של יעקב, ובאמת הצגה שהיא כל כולה סביב זה שיעקב המוכשר והנדיר והמיוחד, הוא היפוכונדר, וזה ככה הכל נפגש, התיאטרון והמציאות. תודה, תודה בן. יעקב האחד והיחיד. תודה בן. יעקב הצנוע האחד והיחיד. תודה בן. תודה. ביי, שי. תודה.